עכשיו, הנושא זה, האם הכל מדובר עליך? אז יש משפט ברבי נחמן שאומר כזה דבר. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך עליי חופצתי. מה רבי נחמן אומר? אם כל מקום שאתה פותח את התנ"ך, אתה מבין שזה מדובר עליך, אתה אומר, אז זה סימן שאתה באמת כאילו צדיק או משהו כזה. זאת אומרת, אם אתה קורא את הסיפור, אתה אומר, מה זה קשור אליי, מה זה קשור אליי, זה לא סימן טוב, בסדר? אומרת, רבי נחמן מעודד אותך שבכל דבר תראה איך זה קשור אליך, איך זה מתחבר אליך. אתה רואה שני אנשים רבים, איך זה קשור אליך? איפה אני בתוך הסיטואציה? איפה הם רבים בתוכי? כל מיני כאלה. דבר נוסף, רבי נחמן ספציפית, אישית, גם כאילו מספרים את זה על הרבה, אבל גם עליו מסופר שתמיד שהוא היה נותן דברי תורה בשבת בבית כנסת, אז כל החסידים שלו חשבו שיש לו רוח הקודש. זאת אומרת, אמרו איך הוא רואה נסתרות. למה חשבו שהוא רואה נסתרות? כי מה שהוא דיבר זה בדיוק עליהם. כאילו אמרו, הם באים לרב, כל אחד רוצה להתייעץ באיזה נושא, ואז הוא נותן דרשה. אז משמרו, איך הוא ידע בדיוק? כי מה שהוא אמר זה קלה להרבה דברים. זה כמו בן אדם, נגיד, שקורא תחזית אסטרולוגית, אומר, הנה, זה בדיוק אני. בדיוק דובר עליי. נכון? עכשיו, למה זה בדיוק דובר עליי? רק זה דובר באופן גנרי, כמו מתקשר שאומר לך דברים, זה גנרי. עכשיו, כשאני עושה וידאו, זה גם יש את התופעה הזאת. אוקיי, כשאני עושה וידאו, כל וידאו שאני עושה, בכל נושא שהוא, מדבר על כל האנשים בעולם. זאת אומרת, גם אני עושה וידאו, איך להחזיר אקסיט, זה מדבר על איך להתמודד עם החרדה. למה? כי במהות של להחזיר אקסיט ולהתמודד עם חרדה זה אותו דבר. מה זה להחזיר אקסיט? מי ששאבה אותך אתה רוצה להחזיר. מה זה להתמודד עם חרדה? להחזיר את תחושת הביטחון שהייתה לך. אותו דבר. אני מדבר על איך לנהל עסק, זה נכון כמו לגבי איך להסביר לילד. מה זה לנהל עסק? להשיג את המטרה שלך מול העובדים. מה זה כמו להסביר לילד? זה אותו דבר. כל נושא שאני מדבר, בכל נושא, בכל הקשר, זה רלוונטי אליך, לא יודע מה מציק לך היום. אתה רוצה לדעת איך לקבל הלוואה מהפקיד בבנק? תפתח את הוידאו שלי, לא יודע באיזה נושא, תראה מה מדובר, תבין את המהות שלו, אתה יכול להשתמש בזה למה שאתה צריך. אוקיי, ולכן ברמה העקרונית, כל מה שאני מסביר, זה קשור אליך. יש ברבי נחמן משפט שאומר, מי שאומר שהוא לא יכול למצוא את עצמו בספר שלי, הוא כופר. זאת אומרת, אם אתה פותח את הספר ליקוטי מורן, אתה אומר, אז מה זה קשור אליי? זה אתה כופר. אם היית צדיק, היית מבין שהכל קשור אליך. ויש לו עוד הרבה דברים בהקשר הזה, בסדר? אז בעיקרון, כל מה שאומר קשור לכולם. יחד עם זאת, מאחר שאני מסביר דברים שקשורים לכולם, או שבמהות הכל קשור להכל, ומאחר שאנשים ששומעים אותי הם לא רק מטומטמים לגמרי, הם גם קצת חכמים נגיד, ואז לפעמים הם רואים דברים בצורה אבסטרקטית, בצורה מופשטת, ואז שאני אומר משהו, הם מסתכלים על המהות של זה, ואז הם חושבים שזה גם מדבר עליהם, ולפעמים זה באמת מתייחס לסיטואציה שקרתה להם, אז יש אנשים שחושבים שזה מדבר עליהם אישית ספציפית כרגע. אז מה האמת? האמת היא שכל מה שאני אומר, בכל נושא שהוא, גם אם אני מדבר עכשיו על איך לא יודע מה, להכין פלאפל, לא יודע מה, זה מדבר עליך אישית ספציפית. אבל אם אתה חושב שמה שאני מדבר באופן כללי זה עליך אישית ספציפית, זה לא עליך אישית ספציפית. יש המון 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 מקרים שאנשים היו בטוחים שאני מדבר עליהם ומעולם לא פגשתי אותם ולא דיברתי איתם. פעם אחת עשיתי וידאו על פחד מג'וקים ומישהו היה בטוח שזה עליו, אני מספר שהוא היה בטוח שזה עליו ושאני מנסה לפרסם לחברים שלו שהוא אכל פעם איזה מקרר שהיה בג'וקים, משהו כזה. כמובן שזה ממשיך בלתקוף אותי, זה כמו שסיפרנו קודם, לתקוף אותי, להאשים אותי למה אתה פוגע בי ואיך אתה מדבר עליי וכאלה. או אני עושה וידאו באיזה נושא ומשהו כללי, ובן אדם בטוח שזה מדבר עליו, והוא כותב תגובות נאצות, כללות, דברים, הוא בטוח שאני דיברתי עליו. יש גם אנשים שאולי הפוך, כשאני אומר משהו, גם מפרשים את זה לחיובי, חושבים שדיברתי עליהם. אבל יש את אלה שזה ממש, הבן אדם בטוח שדיברתי עליו. עליו אישית ספציפית, עכשיו, אבל לא אמר מה, מימא, כי לא פגשתי אותך, לא דיברתי איתך, לא יודע מי, אתה לא יודע כלום. אבל מאחר שהיה שם הוא כל כך מצא את עצמו בתוך הדבר, והוא השליך את זה על עצמו, וזה עשה לו רע, אז הוא אומר, הוא עשה לי רע. הוא עשה לי רע, הנה תראה, הוא עשה לי רע, וזה לא דובר עליו. עכשיו, אחת מההפרעות אישיות שיש, שכמובן זה לא משנה עכשיו אם קוראים לזה הפרעת אישיות עולם, אבל אחת מהתופעות זה בנם שחושב שמדברים עליו, הטלוויזיה מדברים עליו, יש אנשים שהוא באמת בטוח, הוא באמת מתקשר לערוץ 2 שלום, למה אתם בתוכנית אמרתם עליי, אבל לא דיברו עליו.
אומר, מה זאת אומרת? אבל זה היה בדיוק המקרה שלי, הם דיברו עליי, אבל הם לא דיברו עליך, אדוני, זה מקרה שלך, אבל הם לא דיברו עליך. הוא מתקשר לחיל האוויר, מוצא את הבסיס, מתקשר, אומר, למה אתם עושים ככה וככה? אבל זה לא עליך, אדוני, לא מדובר עליך, אבל יש לי סדרה בטלוויזיה שהוא חושב שזה מדובר עליו, אבל זה לא עליך הסדרה הזאת, לא עליך. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל יש בדיוק את הדמות הזאת, זה אני, וזה הדמות של אבא שלי, ובדיוק השם הזה זה בדיוק בגמטריה השם שלי, רק לא רצו להגיד שזה אני, אז רמזו את השם אחר. ובדיוק, אבל זה לא עליך, אדוני. לכן צריך לעשות את ההפרדה. מצד אחד, כל מה שאני מדבר, הכל קשור אליך. מצד שני, אדוני, זה לא קשור אליך. אתה לא מיוחד כמו שאתה חושב. השם מזורחת בבוקר לא בשבילך, בשביל כולם מזורחת, לא בשבילך ספציפית. עכשיו, אבל תבינו, בגלל שהדברים אפשר לפרש אותם בצורה אבסטרקטית, ובגלל שבן אדם יכול להשליך כל דבר על עצמו, ובגלל שבן אדם מוצא את עצמו בדבר, אז הוא לפעמים חושב שזה עליו, אבל זה לא עליך. מצד שני, זה הכל מדובר עליך, אני לא יודע מה הנושא, זה מדובר עליך. כל וידאו שאני מסביר, לא יודע באיזה נושא, באמת, כדאי שתשמע אותו. למה יש בזה שכל? אתה תבין את השכל? זה, לא יודע מה הבעיה שאתה מתמודד, זה יעזור לך. הבנו את הסיפור? לגמרי. אני יכול להסביר למה? להסביר מה? למה אני חושב שזה ככה? למה מה? כשאתה אומר שהכל... רגע, למה מה? מה אתה אומר? אתה טוען שאתה יכול להגיד דברים שהרבה אנשים יכולים לחשוב שזה מדובר עליהם, נכון? לא, שכל מי שיש לו שכל לחשוב שזה מדובר עליו. לא, אתה לא אומר את כל האמת. ברגע שאתה מדבר משהו יותר מהותי... אבל מה אמרתי? אתה טוען שיש דברים שאתה יכול להגיד שאנשים חושבים... אני לא אמרתי את זה. לא, אני לא אמרתי את זה. אוקיי, שיש אנשים שחושבים שזה... לא, גם את זה לא אמרתי. לא אמרתי את זה. אמרתי שכל מה שאני אומר, כל בן אדם שיש לו שכל יכול להבין שזה מדבר עליו ספציפית כרגע. זאת אומרת, גם אני אדבר על משהו, אתה יכול, אם יש לך שכל, אתה תראה שזה בדיוק עליך כרגע. באמת האמיתית, גם כשאתה תפתח עכשיו חדשות ערוץ 2, אתה תראה שזה בדיוק עליך, כי מי זה ביבי וחסינות? זה בדיוק בתוכך. אתה עכשיו מחפש חסינות ויש בתוכך, זה בדיוק עליך, זה לא מישהו אחר. הכל מדובר עליך. אתה גם בדמות של הנצא וגם בדמות שלך, בתוכך יש הכל. הכל מדובר עליך תמיד ב-100% במקרים. אנחנו מסכימים? יש מספיק שכל להבין את זה, אז אני רוצה להסביר את זה. אבל השאלה יש לך את השכל להבין שזה לא מדובר עליך. אפשר להסביר את התופעה, למה זה קורה? מה קורה? אתה תהיה את התופעות עכשיו, נכון? נכון. ללבשת צורות שונות של אותה תופעה על מהות אחרת, נכון? זה מה שקרה עכשיו. סליחה שאני משתמש בביטויים שלי ובמילים שלי. אבל אתה רוצה שאני גם אבין אותך? אתה גם מבין מה שאני אומר. באופן כללי אני מבין הכל. בסוף אתה רוצה להגיד שאין הבדל בזה. לא. זה מה שאתה רוצה לעשות. זה לא מה שאתה רוצה. טוב, בסדר, אם אתה לא רוצה, אני לא יודע.